יקיריי עובדי ומתנדבי מגן דוד אדום, פעלתם 11 ימים תחת אש במצב לחימה מהמורכבים ביותר שהיו במדינת ישראל, תחת הפרות סדר, תחת תנאים שהגבילו לפעמים את היכולות שלנו והוכחתם כי אתם יכולים לעשות זאת ועשיתם זאת בגדול. הערכתם של קברניטי המדינה לא איחרה להגיע יחד איתם גם אזרחי ישראל שהביעו את הערכה המלאה לכל צוותי מגן דוידום בכל התחומים, בדם, בלוגיסטיקה וכמובן בשירותי האמבולנסים והניידות טיפול נמרץ. הפעילות המשולבת של כלל כוחות הביטחון, צה"ל, משטרת ישראל, כיבוי האש ומגן דוידום הביאה לכך ששילוב הכוחות הזה הביאה למעשה את היכולות של הצלת חיים במדינת ישראל. הפכתם את מגן דוד אדום למעצמה להצלת חיים. בזכותכם מגן דוד אדום חי, קיים ומציל חיים במדינת ישראל. פעלתם תחת אש כבדה, תחת סיכון חיים, ללא פחד, ללא מורא. יכולתם למשימה ועל כך הערכתי הרבה. שאו ברכה.